של הדבר הנורא הזה, הלכת לבית הכנסת, הדבקת איזה מישהו נפטר בגללך. מי רוצה לקחת על עצמו כזה דבר? החיים יקרים, דעו לכם. או יכול להיות שהוא גרם לעצמו למות. גם זה נקרא פושע. גם זה. את דמכם לנפשותיכם, מידכם אדרוש. הקדוש ברוך הוא יבוא לאדם, גילו, למה אתה עשית מעשה שאתה התחייבת בנפשך? איך הגמרא קורא לזה? דמו בראשו. רש"י אומר, מה זה דמו בראשו? הוא יתבע על דמו, כאילו הרג את עצמו. אז מה? אז אדם הולך לבית הכנסת, שיש שם אנשים, תסלחו לי שאני אומר, פושעים. זה פשע. הם נכנסים לבית הכנסת צפוף עם אנשים במצב של סכנה, ומסכנים עצמם ואחרים. אז מה זה הדבר הזה? זה נורא ואיום. לכן, אחים יקרים, השבת הזאת, כפי הוראות משרד הבריאות, אסור להתפלל בבית הכנסת בכלל. מותר להתפלל רק בשטח פתוח, אנשים רחוקים אחד מהשני, במרחק של 2 מטר לפחות. מי שיודע שהכללים אצלו בשכונה, באזור, לא נשמרים, שיתפלל בביתו וישא ברכה מאת השם. ידע לעצמו שהוא עושה מצווה גדולה, מצווה לשמוע דברי חכמים. וכך אמרו כל הפוסקים. יש גדולי דור היום שמתפללים בבית, לא מתפללים בכנסת, לא יוצאים החוצה בכלל. אז אתה תהיה יותר גדול מהגדולים. לא לעשות להתחכם. מקווה. אנשים משתוללים. מה, אני אהיה בלי מקווה בשבת? הלו, מה אתה מתחכם? מה, מקווה זה דאורייתא? מה יש לך? מה, אתה אישה? מה יש לך? מה זה הדבר הזה? מי הרשה לך לסכן את עצמך? אחים יקרים, אין מקווה. אוכלים בבית. השם ככה רוצה עכשיו, זה מה שהשם רוצה, זה מה שאני עושה. מתקלחים, אדם מוריד על עצמו 9 קבין, ויש לו מעלה גם כן, דומה למקווה. כך הגמרא אומרת, מסכת ברכות. לכן, יהיה בבית שלו, דחת לטוש, 12.5 ליטר, זה 9 קבין, אז מוריד על גופו, וגמרנו, טהור, השתבח שמו לעד. זה מה יש. זה האופציה שהשם נתן לנו להיום. אנחנו בעונש, מה נעשה? קבל את העונש. השם נותן לבן אדם העונש, שיעמוד בעונש שלו. המורה מעמיד הילד בפינה, הוא אומר, לא, לא, הוא הולך ויושב בכיסא, אני רוצה לשמוע את השיעור. איך המורה מתייחס אליו? זה ילד חצוף. השם אומר לך, אני לא רוצה אותך בבית הכנסת. נלך מפה, השם סגר לנו את בתי הכנסת, זה לא הממשלה, זה הקדוש ברוך הוא סגר. אז מה, אתה מתחכם? מה את הכמויות הללו? כל אחד צריך לדעת, לשמור את עצמו ואת האחרים. שמרתם מאוד לנפשותיכם. מאוד. תורה מזהירה. כל אחד יהיה זהיר על עצמו ועל האחרים. לא ללכת לבקר את ההורים. עם כל המצווה שבדבר, כיבוד אב ואם, הורים שלך מבוגרים, אל תתקרב אליהם, אל תביאו ילדים לשם. חיים יקרים, זה רגעים, לרגעים תבחננו. עכשיו האדם נבחן לראות אם הוא באמת ירא שמיים או לא. היראת שמיים עכשיו, זה לא לעשות מה בא לי, אני רוצה להתפלל, אני רוצה להתפלל. אתה רוצה, אבל הלכה אומרת לך לא. והוא הולך להתפלל בכוח. זה אחד לא אוהב את השם. זה אחד מבלבל את השכל. עכשיו נבחן האדם, תראו גדולים, שומעים מה הרופאים אומרים. לרפו ירפא, נתנה רשות לרופא לרפות, שנשמע מה שהוא אומר, אין מה לעשות. הם נמצאים שם, הם שומעים כל מיני עדכונים מהשטח, והם יודעים איך להזהיר את הציבור. אנחנו צריכים שתם להישמע עליהם. בר מינן, יש דברים נוראים, תראו מה שקורה, כמה, כל רגע המספרים עולים. השם יצילנו, בעזרת השם יתברך, יהפוך לנו הקדוש ברוך הוא את הימים האלה מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, בעזרת השם יתברך. שנזכה להיכנס לחג הפסח בשמחה, משפחות ביחד, כל זה יעבור ויחלוף מן הארץ. בעזרת השם, נזכה לגאולה שלמה בניסן יגאלו, ובניסן עתידים להיגאל. לשומעים ינעם ועליהם תבוא ברכת טוב. שומע עלי, ישכון בטח. תדעו לכם רבותיי, מי ששומע, מרוויח. שומע על עצה חכם. השם יהיה בעזרנו, אמן כן יהי רצון.